עוד איזה דקה שתיים נתחיל. טוב חברים, מי שיכל להגיע, יופי, מי שלא, לא נורא, יש הקלטות. אני פותח שנייה את המודל, נמשיך מאיפה שעצרנו שם, בדף 10. רגע, לא, זה לא הקורס הנכון, פתחתי אלגברה בטעות. חינפי. נראה כמה באמת נצליח להספיק מהדפים האלה. אני גם היום יש לנו שעתיים אקדמיות, נגיד את זה 10.40, 10.45, לא חושב שנספיק את הכל, מה שישאר נראה מה נעשה בדפים האלה. הנה דף 10 אני פותח ודף 11 אני פותח, נראה לי מספיק. בנושאים יש כאילו גם בהרצאות של בר אילן גם בתרגולים של בר אילן, אבל עדיף כמובן שיהיה לנו את הדברים שלנו מסודרים כמו שצריך. טוב, אז נשאר גם יפתח לנו ליקס שיהיה. יש למישהו איזושהי שאלה או משהו בינתיים? כן, אילן, אתה שומע? הכנת הדברים. מה, מה? אתה שומע? כן, כן. רציתי לשאול אותך, אנחנו למדנו בשיעור שעבר, כאילו אתמול, על מבחני התכנסות של אינטגרלים, ובפעם קודמת למדנו על טור טלסקופי, ועוד איזשהו טור. אז כאילו... מבחני התכנסות של טורים, כן, אחד מהם היה מבחן שמשתמש באינטגרלים. אז במבחנים אנחנו רק צריכים לדעת אם זה מתכנס או לא, ובטור טלסקופי למשל, למה הוא מתכנס? זה ההבדל בשאלות? נכון מאוד. אינפי 2. אלעד. כן. אמרו לכם מה המיקוד שלנו במבחן, כי לא למדנו הרבה דברים, כאילו, בעיקר מאינטגרלים. לא אמרו לי כלום, אבל מה עשו ואת מה לא למדנו? לא יודע, נגיד, יש את הסרטונים שלך מהסמסטר הקודם, מהסמסטר קורונה הקודם, וכאילו יש לנו הרבה דברים. לנו יש לנו סילבוס חדש, סילבוס מופיע במודל. אין בעיה, בסדר. גם שוב, כל הקובץ אקסל שפין הכינה וזה, זה כאילו אסמך
לנסות להתאים לסילבוס החדש, כן? אני, אם כבר, אז כבר אני פותח אותו, בואו נסתכל עליו ביחד. אוקיי. זה נראה לי? טוב, שאתם צריכים לראות אותו. טוב, זה כל ההסברים, מרכיבי הציון, בסדר? יש חלוקה לנושאים. משום מה זה באנגלית, אין זה בעברית, אבל בסדר. טוב, זה היה בעברית גם, ראיתי זה בעברית איפשהו. אני לא שפתחתי עכשיו באנגלית. הרעיון הוא כזה. כן, אם אני מסתכל שנייה על ה... סילבוס משבוע הראשון, בלה בלה בלה. הכל עד לשבוע 9. הוא אותו דבר כמו שמגיע בתרגולים של שנה שעברה, עד אמצע תרגול 9. יש פה דבר אחד קטן, הפולינום טיילור, של פונקציה בכמה משתנים, מה שיש בדף תרגול 5. ספיבק בעצמו אמר לי שלא צריך לעבור על זה בהשלמות שעשינו, כן? כמו שכבר אמרתי למי שהיה בהשלמות, למי שראה את ההקלטה או קרא את הסיכום, לא עברנו על זה, עד לשבוע 9. זה מגיע עד לתרגול 9 באמצע, כן? לא עד בדיוק התחלה או עד הסוף, אלא לאמצע שלו, של שנה שעברה, ואז מתחיל נושא חדש, כל הנושא של טורים, בעצם לא הופיע בסילבוס של שנה שעברה, שבוע 10 שרשום פה זה כל ההתכנסות, מבחני התכנסות, שבוע 11 זה מה שהתחלנו לדבר עליו, הלייבניץ, הנה לייבניץ רשום פה, לייבניץ טסט, והטור המתחלף, alternating series, דף 11 זה על שני אלה, על טורי חזקות וטורי טיילור. ואלה בעצם הדברים החדשים, לעומת הסילבוס של שנה שעברה, שוב, למעט החריג של טיילור פולינום, שספיבק אמר, שפחות בהשלמות, פחות חשוב לעבור עליו, כן, זה לא, זה לא בחומר או משהו כזה. אבל זה נושא יחסית קטן, כלומר עד שבוע 9 שרשום פה, מבחינת תרגולים, עד אמצע תרגול 9, הדברים הם זהים, כמעט לפחות, אחרי זה זה חומר אחר. אחרי זה כבר טורים, ושוב, מה צריך לדעת, רשום פה בדיוק, אמור להיות גם איפשהו גרסה בעברית של זה, לא יודע מי חושב פה אנחנו באמריקה, אבל... וגם באנגלית זה אפשר להבין מה רשום. ואת הנושא של טורים, זה מה שאנחנו לומדים עכשיו, למדנו בשבוע שעבר, גם השבוע עברנו על 10 ועל 11, אבל נעשה היום עוד על 11, על המתחלף וזה, והמתכנס בחד בתנאי, וכמה שנספיק, מדף תרגילים 11, שמתייחס לשבועות 12 ו-13. ושוב, השתדלתי להפנות בחילת הסמסטר וגם באמצע להקלטות מבר אילן שעוסקות בנושאים האלה. זה לא חופף 100%, מה לעשות? מוסד אחר, דגישים אחרים, אבל זה עדיף על כלום. טוב, בואו נלך לליקס. מה שאני רוצה לעשות זה להמשיך ב, כמו שאמרתי, כמה תרגילים מדף 10, תרגילים על מתכנס בהחלט, מתכנס בתנאי, ככה נלקט אותם מתרגיל 2 ותרגיל 4 בדף, לא 20 דוגמאות, כבר עשינו איזה אחת באתמול, בוא נעשה היום עוד איזה נגיד 4, לא יודע, משהו כזה, נלקט מפה משהו, אל תפסו אותי על המספר עצמו, אבל לא צריך 20, אבל גם לא אחת, כן יותר. אחרי זה נעשה גם ככה את שאלה 5, על הסעיפים כאלה של הוכיחו הפריחו, לא יודע אם את כל הסעיפים, אבל לפחות את חלקם, נסיים את זה, נעבור לדף 11, ונראה מה אנחנו יכולים לומר על מה אפשר, מה נספיק לומר על דף 11, אבל שוב, דף 11, דף תרגילים בפני עצמו, הוא כמו שראיתם מתאים לשני שבועות מהסילבוס, גם טורי חזקות, גם טורי טיילור, אז אני לא רואה איך נספיק את כל דף 11, כולל מה שעושים מדף 10, היום בואו נסה להתחיל אותו, ושוב נסה להתגלגל, אני כמובן לא רוצה ש... תדפקו יותר מדי, מצד שני אני לא יכול להשלים אלף שעות, גם מבחינת לוז וגם מבחינתכם וכן הלאה, וננסה לראות איך אנחנו פותרים את הבעיות, אבל כל פעם נפתור בעיה בעיה. אז אני ברשותכם אשתף אתכם את הליקס עכשיו פעם באמת, ונזכיר מה אמרנו אתמול, תזכורת, יש לנו מבחן, כשיש לנו טור לא חיובי, אנחנו רוצים, בואו לא נתחיל לחפור יותר מדי, בואו נכוון נטו אל התרגילים שאנחנו באמת רואים פה בדף, אמרתי שוב, בעיקר מתרגיל 2 ותרגיל 4, אז תזכורת, המבחן היחיד שמתאים
אני לא, לא צריך את זה אחרי, בסדר? אני רוצה שכי יהיה ברור מה אני רוצה להגיד, אבל אני רוצה שני שלא נערבב עוד דברים שלא באמת צריך אותם. עושה לסנן את הדברים, לתכלס החשוב באמת, אבל לא לפספס שום דבר חשוב באמת. אם טור הוא מתחלף, כלומר מהצורה מינוס אחת בחזקת n, או בחזקת n ועוד אחד, לא משנה, עיקר שיש פעם פלוס פעם מינוס, כפול משהו, כפול an, אנחנו יכולים לקבוע באמצעות מבחן לייבניץ, האם הוא מתכנס. מה אומר מבחן לייבניץ? אם הסדרה an, האיבר הכללי בלי המינוס אחד, מונוטונית יורדת וכמובן שואפת לאפס, נראה לי שיש פה משהו אחר, שואפת ל... אפס, אז הטור מתכנס, ולהפך, כן, אם היא לא שואפת לאפס, אז אוטומטית הוא מתבדר. וזה כבר אמרנו בשבוע שעבר. אם הסדרה לא שואפת לאפס, הטור מתבדר. היה לנו אבל מבחנים נוספים שעבדו על טורים כאלה. עשינו אתמול, היה טור עם מינוס אחד בחזקת n, עשינו עליו מבחן השורש. שמנו ערך מוחלט, עשינו שורש. אפשר גם לעשות מבחן המנה. לשים ערך מוחלט ולעשות מבחן המנה. אז מה ההבדל בעצם בין מבחן לייבניץ לבין מבחני השורש והמנה? זה הנקודה שגם הזכרנו אתמול בסוף, הנקודה של מתכנס בתנאי לעומת מתכנס בהחלט. כפי שאמרנו, אם טור הערכים המוחלטים מתכנס, בוא נקרא לו בשם שלו פה, טור הערכים המוחלטים, הכוונה היא הסכום an בערך מוחלט, אם החמודי הזה מתכנס, אז אנחנו אומרים שהטור עצמו מתכנס בהחלט, אם הטור עצמו מתכנס, אבל טור הערכים המוחלטים מתבדר, אנחנו אומרים שהוא מתכנס בתנאי. מבחן המנה ומבחן השורש אף על פי שאפשר להפעיל אותם על טורים שיש בהם מינוס אחד בחזקת n, כפי שראינו אתמול, לא יכולים להבדיל בין מתכנס בתנאי למתכנס בהחלט, בסדר? לא יכולים לומר שהטור מתכנס בתנאי. הם לא יודעים לעשות ההבחנה הזאת, הם גסים מדי. בסדר, לא יכולים... אני רוצה שנבין מה שאני אומר, כאילו זה לא שאם אני עושה מבחן המנה, אז זה לא מתכנס בתנאי. אלא מה שאני אומר זה שאם אני עושה מבחן המנה, הוא לא יוכל להגיד לי את זה. הוא יוכל רק להגיד לי, כשהטור מתבדר, אז הוא מתבדר, וכשהוא מתכנס בהחלט, אז הוא מתכנס בהחלט. כי הרי מה שעשינו זה שמנו ערך מוחלט על הדברים. ובדקנו בעצם התכנסות בהחלט, עם הערך המוחלט. אם אני עושה מבחן המנה או מבחן השורש, אם אנחנו עושים מבחן המנה סלש מבחן השורש על טור כזה, אם כפי שראינו הגבול שלהם גדול מאחד, הטור מתבדר, ואם הגבול שלהם קטן מאחד, הטור מתכנס בהחלט, אם הטור מתכנס בתנאי, אז נקבל L שווה 1. וכש-L שווה 1, כמו שאנחנו אמרנו אתמול, אי אפשר להסיק שום דבר על הטור. לכן, המבחן היחידי שיודע לעשות את ההבדל בין מתכנס בתנאי לבין מתכנס בהחלט, זה מבחן לייבניץ. אם אני רוצה לבדוק האם טור מתכנס בהחלט, בדקתי והערך המוחלט לא מתכנס, כדי לבדוק שהוא מתכנס בתנאי כן או לא, מה שנשאר לי לעשות זה לייבניץ. אני רושם את זה ככה, אז בשורה התחתונה,
מה אני עושה בפועל, פרקטית. אם אנחנו מקבלים טור, וצריכים לקבוע האם הוא מתכנס בהחלט, מתכנס בתנאי או מתבדר, נשים עליו ערך מוחלט, ונפעיל את אחד המבחנים שלנו. השוואה, השוואה גבולים, מנה, שורש, מה שלמדנו? מול. אם הוא מתכנס, אם קיבלנו שהוא מתכנס, אז הטור מתכנס בהחלט. אם קיבלנו שבערך מוחלט הוא מתבדר, נשתמש במבחן לייבניץ, ונבדוק האם הטור מתכנס בתנאי, או שגם הוא מתבדר, בלי ערכים מוחלטים. אז סדר הפעולות שלי הוא כזה, לוקח טור, שם על הערך מוחלט. על הטור עם הערך המוחלט, בודק התכנסות, לפי איזה מבחן שזורם לי, מה שנראה לי נכון. דיברנו על זה אתמול. רואה עצרת, שם מבחן מנה. רואה איזה חזקות של N, מנסה להבין מה החזקה בערך, עושה השוואה גבולי. רואה בחזקת N, עושה שורש. רואה לן, עושה אינטגרל. ראינו אתמול מלא מבחנים, מלא, חמישה. כל אחד מהם מה שמתאים לו. קיבלתי מתכנס, יופי. מתכנס בהחלט נגמר. שמתי ערך מוחלט. בדקתי ויצא מתבדר. אני בודק על הטור עצמו, האם הוא מתכנס בתנאי. והיחיד, לפחות מה שאנחנו לומדים, כמובן שבשטח יש עוד אחרים, אבל בקורס שלנו, מה שרואים בדף, המבחן היחיד שיודע לקבוע האם טור מתכנס בתנאי או לא, זה רק לייבניץ. המבחנים האחרים, חלקם בכלל לא עובדים על טור שיש לו מינוסים, השוואה, השוואה גבולי, אינטגרל, רק לחיובי. וגם המנה והשורש שניסחנו אותם לטורים באופן כללי, גם כאלה עם מינוס אחד, לא יודעים לעשות את ההבחנה בין מתכנס בהחלט למתכנס בתנאי. או שכן או שלא, לא אומרים לך איזה מתכנס זה. ולכן שוב, בשורה התחתונה, הסדאפ הוא כזה. אני שם ערך מוחלט, בודק מתכנס. אם מתכנס, סיימתי, מתכנס בהחלט. אם לא, מפעיל לייבניץ ובודק האם מתכנס בתנאי. בואו נעשה עכשיו, אמרתי, נגיד ארבעה, משהו כזה, סעיפים בסגנון הזה, שידעו לומר לנו, שיתרגלו איתנו יפה, את מה שאמרנו עכשיו בעל פה. לפני שנעשה את, את השאלות, יש בכל זאת שאלה על מה שאמרנו עכשיו, בואו נעשה את הדוגמאות, אין טוב מדוגמה כדי להמחיש, אז תרגיל, אני לוקח כמה סעיפים, אמרתי, מתרגיל 2 ותרגיל 4 בדף 10, קבעו, האם הטורים הבאים מתכנסים בהחלט, מתכנסים בתנאי, או בכלל מתבדרים. אז טור ראשון, סתם אני בוחר, כן, לא חסר פה טורים, בוא נגיד. אתמול כבר עשינו אחד, כן, עם הלן N, בוא נסתכל על הטור מסעיף ד'. יש לי פה סכום, מינוס 1 בחזקת N ועוד 1, כפול N בשלישית, N בשלישית, חלקי 2 בחזקת N. אז שוב, קודם כל, שמים ערך מוחלט, בודקים מה עושה טור הערכים המוחלטים. אז ראשית, נתבונן בטור הערכים המוחלטים. שזה פשוט להעיף את המינוס אחד, כן? זה לא משהו חריג במיוחד. אנחנו נשים על הכל ערך מוחלט כזה יפה. מעיף את המינוס אחד. איך אני בודק התכנסות של טור כזה? אז אמרנו, בתנאים כאלה, גם מבחן השורש נשמע הגיוני, למה יש לי משהו בחזקת N, אבל גם מבחן המנת הנסו אמור לעבוד. בואו נשתמש במבחן השורש. אנחנו מסמנים ב-L את הגבול
של השורש ה-N-י של הביטוי שלנו. שוב, זה גבול של סדרה, כמו שהדגשנו, אין חייב לשאוף לאינסוף, אין ברירה אחרת. האיבר שלנו זה N בשלישית, חלקי 2 בחזקת N. אני לא שם כבר ערך מוחלט, כי כבר שמתי מלכתחילה ערך מוחלט, אז ברור שזה חיובי. בוא נראה קצת שנראה את זה. איך אני מסדר את זה פה? אני משתמש בחוקי חזקות. למעלה אני יכול לרשום שזה שורש N של N. כל זה בחזקת 3. למטה 2 בחזקת N, שורש N. מתקזזים ככה ונותנים לי פשוט 2. עכשיו, כמו שהדגשנו שבוע שעבר, אתמול זה היה. קצת יותר מיממה, קצת יותר מיממה, על מה שכבר ראינו בתחילת יחסית הקורס באינפי 1, שורש N של N שואף לאחת, ולכן יש לי פה 1 בשלישית חלקי 2, שזה חצי. קיבלתי בגבול של מבחן השורש, גם ענת, אותו דבר בשורש, שהגבול קטן מ-1, קיבלנו ש... L קטן מ-1, ולכן, לפי מבחן השורש, טור הערכים המוחלטים מתכנס, כלומר, הטור שלנו, או עצמו אם בא לכם, מתכנס בהחלט. כפי שאמרנו, הטור מתכנס בהחלט, זהו, זו התשובה. אם זה היה מתבדר, הייתי ממשיך, וזה נעשה עכשיו בסעיף הבא, לבדוק לפי לייבניץ התכנסות בתנאי. אבל אם זה מתכנס בהחלט, אני את שלי עשיתי, טור מתכנס, וזה אפשר לסיים. יש שאלות? מה שאמרנו עכשיו? בואו נסתכל לסעיף הבא, נגיד אני אקח את סעיף, נגיד זין מתרגיל 2, טור מינוס 1 בחזקת n, n ועוד 1 חלקי n בריבוע. אז שוב, קודם כל מסתכל על הטור של הערכים המוחלטים, ככה אני תמיד מתחיל, מתבונן בטור הערכים המוחלטים. זה יורד בשבילכם, כמובן כן. הפעם זה משהו אחר קצת מהסעיף הקודם, מן הסתם זה לא אותו סעיף כל הזמן, אבל העסק תופס צורה, כשפותרים כמה תרגילים זה מתחיל להרגיש שאנחנו עושים את אותו הדבר, כל טור לגופו, אבל תהליך עצמו, כמו שאמרנו, סדר הפעולות, אותו סדר פעולות. מעיף את המינוס אחד, זה מה שעושה הערך המוחלט. עכשיו השאלה היא כזאת, האם הטור הזה מתכנס או מתבדר? אז כמו שדיברנו אתמול, אנחנו רואים במכנה ובמונה איזשהן מעלות של n, בסך הכל, המעלה של המונה זה 1, המעלה של המכנה זה 2, לכן זה מתנהג כמו 1 חלקי n, נכון? הפער בין המכנה למונה זה 1. שוב, משהו שאפשר לרשום בצבע אחר שלנו, נרשום בצבע אחר, יאללה, אם כבר אז כבר, אתמול עשינו צבע טיל, בוא נעשה עוד צבע אחר. צבע פורפל. שוב, המעלה... נו, שינתי לעברית, אז החלפת את זה חזרה לשחור. המעלה במונה היא 1. המעלה במכנה היא 2, ולכן הטור מתנהג כמו 1 חלקי n, שזה טור מתבדר. אפשר לעשות השוואה גבולים, 1 חלקי n, אפשר ממש לעשות השוואה רגיל, כן? כי זה גדול יותר מ-1 חלקי n, אז כל אחד שיעשה מה שנוח לו. אז מכיוון ש... הדבר שלנו בטור, n ועוד 1 חלקי n בריבוע, הוא גדול שווה, הפוך, גדול שווה, מ-n חלקי n בריבוע, כי מה, הקטנתי את המונה, הקטנתי השבר,
ו-n חלקי n בריבוע זה 1 חלקי n, אנחנו יכולים להשתמש במבחן ההשוואה. במבחן ההשוואה, מכיוון שהטור של 1 חלקי n מתבדר, אינטואיטיבית, הטור הקטן יותר, גם הטור שלנו, n ועוד 1 חלקי n בריבוע, מתבדר. הטור הגדול יותר, מתבדר. שוב, יש לנו השוואה גבולית, לעשות את הגבול של n ועוד 1 חלקי n בריבוע, חלקי 1 חלקי n, לקבל מספר בין 0 לאינסוף, כמו שעשינו אתמול כמה דוגמאות. אז טור הערכים המוחלטים מתבדר. נשאר לנו לבדוק האם הטור ממש מתבדר, או שאולי הוא מתכנס בתנאי. כן, אז כלומר, הטור לא מתכנס בהחלט. כדי לבדוק האם הוא מתכנס בתנאי, כשאמרנו, אופציה היחידה שלנו, זה נשתמש במבחן לייבניץ. לפני שנשתמש בלייבניץ, יש שאלות על למה הטור לא מתכנס בהחלט? אז מה אומר לייבניץ? האמת שלא הרבה. אתה צריך להראות שהסדרה, חוץ מהמינוס 1 בחזקת n, היא מונוטונית יורדת. אז אם כן, מה זה n ועוד 1 חלקי n בריבוע? אם אני שנייה מפרק את זה, אז n חלקי n בריבוע זה 1 חלקי n, ו-1 חלקי n בריבוע זה 1 חלקי n בריבוע. עכשיו, ברור שזו סדרה מונוטונית יורדת, כן? הרי שתי הסדרות האלה, גם 1 חלקי n וגם 1 חלקי n בריבוע, אנחנו יודעים שהן מונוטוניות יורדות. זו סדרה מונוטונית יורדת, שכמובן שואפת לאפס. ולכן, לפי לייבניץ, הטור מתכנס. סדרה מונוטונית יורדת לאפס, כפול מינוס אחד בחזקת n, אומר לנו לייבניץ, אחי, הטור מתכנס, לא צריך לפור על זה יותר מדי. מפה לשם, אם הטור מתכנס, אבל לא מתכנס בהחלט, אז הוא מתכנס בתנאי. סך הכל, הטור מתכנס אך טור הערכים המוחלטים מתבדר, ולכן הטור מתכנס בתנאי. אלא נפשאלה? כן, בוודאי. מתכנס בתנאי ומתכנס זה אותו דבר? לא, מתכנס זה אני לא יודע איך. אוקיי. מתכנס בתנאי, זה אומר, או בהחלט, זה אומר שאני כבר יודע גם האם טור הערכים המוחלטים מתכנס. הטור שלי אני יודע שהוא מתכנס, ואז אני קורא לזה מתכנס. עכשיו השאלה מה אתה יודע על טור הערכים המוחלטים. אם טור הערכים המוחלטים גם מתכנס, אתה יכול להגיד שהטור שלנו מתכנס בהחלט. אם טור הערכים המוחלטים מתבדר, אתה יכול לומר שהטור שלנו מתכנס בתנאי. כלומר, מתכנס זה משהו על הטור וזהו, להוסיף בהחלט או בתנאי, זה תלוי במה אנחנו יודעים גם על הטור של הערכים המוחלטים. הבנתי. תודה. אוקיי. אלעד, אפשר שנייה חידוד? אם אנחנו רואים, אם אנחנו רואים שהערך המוחלט של הסכום, של הטור הוא מתכנס, אז אנחנו יכולים להגיד ישירות שהטור מתכנס בהחלט? כן. ואם שניהם מתבדרים למשל? אז פשוט מתבדר? כן. אוקיי. יש איזה שאלות נוספות, חברים? אפשר להציע תרגיל? להציע תרגיל? אוקיי, איזה תרגיל? כן. בשאלה 4, סעיף ז' בדף. שאלה 4, סעיף ז'. אוקיי, בוא נעשה אותו. אצלנו זה ג', בסדר? יש לנו סכום, מינוס אחת בחזקת n חלקי n כפול אחד פחות n חלקי n בחזקת n בריבוע. אוקיי.
שוב, אני מתחיל את התרגיל באותו האופן. כן, שאלו את דף 10, נסתכל עכשיו על דף 10. בודק על הארכיה ומוחלטים, קודם כל. ראשית, נבדוק, נתבונן, כמו שאתה קודם, שאותו דבר, נתבונן בטור הערכים המוחלטים. שזה, שוב, תכלס, להעיף את המינוס אחד. אבל בואו נשום את זה כל פעם כמו שצריך יפה. נשים על כל זה, ערך מוחלט, זה פשוט להעיף אותו. וזה בעצם הטור שלנו. עכשיו שוב, מרגיש כמו לשים שורש N-E, נכון? כי אנחנו רוצים, יש פה משהו בחזקת N, לבדוק לאן הדברים שואפים, אז בואו נשתמש במבחן השורש. רגע, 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 יש פה איזה טריק, אם אני לא טועה. שימו לב שגם המונה יכול להיות שלילי פה, נכון? כלומר, אם למשל אני מציב n שווה 3, אז יש לי מינוס 2 חלקי 3 בחזקת 9. וזה מספר שלילי. זה ששמנו ערך מוחלט, זה מעיף את המינוס 1, זה נכון, אבל זה עוד לא נגמר. בסדר, הערך המוחלט נשאר לנו גם פה על העסק הזה. או לפחות על העסק פה שבפנים, שהוא הופך את הדברים ליוביים, אז צריך לשים לב. הנעבר פה באמת יכול להיות שלילי, בלי קשר למינוס אחד בחזקת N, אז כדאי לשים לזה לב. האמת היא אבל, אם כבר אז כבר, מתי העבר הזה שלילי? כאילו רק זה, סליחה. שN הוא אי-זוגי, נכון? הרי אם N הוא זוגי, 2, 4, 6, יש לו חזקה זוגית. נכון? ואם N הוא אי-זוגי, וזה שלילי, אז גם זה שלילי. כלומר, כש-N הוא אי-זוגי, זה שלילי וזה שלילי, שלילי כפול שלילי זה חיובי. כש-N הוא זוגי, אז זה חיובי וזה חיובי, וחיובי כפול חיובי זה גם חיובי. במילים אחרות, הטור הזה מתחפש יפה, מתחפש יפה, אבל עלינו עליו, זה טור חיובי בכלל. האיברים פה הם תמיד חיוביים. אם אני מציב N זוגי ו-N E זוגי, אני בכל מקרה מקבל חיובי. אם זה E זוגי זה מינוס כפול מינוס, זה פלוס. אם זה זוגי, אז זה פלוס כפול פלוס, שזה בטח שפלוס. אז אחרי שהוא יחביא, יפה מאוד, את העובדה של טור חיובי, אנחנו עלינו עליו, נרשום את זה כמובן כמו שצריך, ואז הרבה יותר קל לטפל בו. אין לי בכלל את המינוס אחד, אין לי בכלל בתנאי, או שהוא מתכנס או שלא. בואו, זה יפה, יפה, עלינו על זה טוב. בואו נרשום את זה. אז, ראשית, נשים לב שכאשר N זוגי, שני המוכפלים, מינוס אחד בחזקת N, ואחד פחות, כאילו אני לא מתייחס ל-N במכנה, הוא תמיד חיובי, הוא לא משנה את הסימן, אבל שני אלה הם חיוביים, כי שוב, יש חזקה זוגית, מעריך זוגי, אז הסימן חיובי, מצד שני, כאשר N אי זוגי, שני המוכפלים, מינוס אחד בחזקת N ואחד פחות N חלקי N בחזקת N בריבוע, שניהם שליליים. שוב, כי זה מדובר על חזקה אי-זוגית של משהו שלילי. בכל מקרה, המכפלה שלהם חיובית, וזהו טור חיובי. הוא רק מתחבא מאחורי הצטלה של אני מינוס אחד בחזקת N. אבל לא באמת. שני האיברים פה הם בעצם מתחלפים. אם ממש רוצים להשקיע, אז אפשר לסדר את זה באופן הבא, כן?
אפשר לסדר אותו באופן הבא. מינוס 1 בחזקת n זה כמו מינוס 1 בחזקת n בריבוע. למה כש-n זוגי, אז זה זוגי, וכש-n אי-זוגי, אז זה אי-זוגי. יש להם את אותו הסימן. נשים את זה בסוגריים, יש להם את אותו סימן, מכיוון שכאשר n זוגי, גם n בריבוע זוגי, ולהפך. אז מינוס 1 אני יכול לרשום אותו במקום בחזקת n, בחזקת n בריבוע, ואם אני אקח את הטור שלי, במקום מינוס 1 בחזקת n, אני ארשום מינוס 1 בחזקת n בריבוע, אני אוכל להכניס אותו תחת אותה מטריה של חזקת n בריבוע, נכון? ולקבל פה את הטור הבא. סכום 1 חלקי n עדיין נמצא פה, בואו שנייה נראה שכולם יכולים לראות. 1 חלקי n עדיין נמצא פה, ויש לנו מינוס 1 כפול 1 פחות n חלקי n בחזקת n בריבוע, בחזקת. ומינוס 1 כפול, אנחנו יודעים לסדר, נכון? כלומר, מה בעצם הטור שלנו? הטור שלנו הוא 1 חלקי n כפול מינוס 1 כפול 1 פחות n, זה n פחות 1. n פחות 1 חלקי n, כל זה בחזקת n בריבוע. חיפשו לריב איתנו, ועזרנו להתחמק מהריב הזה. היה צריך טיפה לשים לב. התחלנו, רגיל. לא צריכים להיות תותחי איינשטיין, כן? למעין מראש לראות מה קורה. להתחיל, כמו שהתחלנו מקודם. בואו נסתכל על טור ערכים מוחלטים. מה עושה ערך מוחלט? הופך כל מינוס לפלוס. יאללה, מינוס אחד אף וגם... היי, רגע. רגע, פוס משחק. גם זה מינוס. איך ערך המוחלט משפיע עליו? כמו שנבין מתי זה בכלל מינוס. זה מינוס זוגי, זה פלוס אי זוגי. זה בדיוק כמו זה. בסך הכל, הטור הוא תמיד חיובי. אחרי שסידרנו אותו, הבדיקה עכשיו תהיה יותר פשוטה. הרי זה הערך המוחלט שלו. הטור הוא חיובי, תשימו ערך מוחלט, לא יקרה כלום. אני אעשה עליו מבחן, כנראה מבחן השורש, כי זה יהיה בריבוע. אם יצא לי קטן מאחד, אז הוא מתכנס, בהחלט, כי זה ערך מוחלט, זה חיובי. אם מתבדר, אז מתבדר. זה הטור עצמו. אני אפילו לא צריך לעשות שני מבחנים, רק אחד מספיק לי. אין לי פה את ההתלבטות של מתכנס בהחלט או בתנאי, כי זה בכלל לא טור שמחליף סימן. הוא התחפש לטור כזה. אנחנו הצלחנו להוריד את המסכה, מעל פניו, מה שנקרא. לפני שנבדוק אם הטור מתכנס, יש שאלות על איך הגענו לזה שהטור שלנו שווה לטור הזה? אלעד, לא הבנתי איך איחדת את החזקות. מה? לא הבנתי איך איחדת את החזקות. לא, אני לא שומע טוב. איחדת את החזקות, העברת את המינוס אחד לחזקת n בריבוע. אם יש לי אותו מעריך, וזה n בריבוע, אז מה שאני עושה זה להכפיל את הבסיסים, נכון? מינוס אחד, כפול אחד פחות n חלקי n, כמו שקיבלתי פה. ואת האחד לחלק ל-n שרת בחוץ. כן, כי אין עליו מעריך. יש על זה עוד שאלות, חברים. אז עכשיו, אז זהו טור חיובי, מספיק לבדוק האם הוא מתכנס או לא, אני מדגיש את זה פה, כדי שנבין את זה כמו שצריך, מכיוון שהוא שווה לטור הערכים המוחלטים של עצמו. כי זה חיובי, איך מוחלט זה לא דבר. אם הוא מתכנס, אז טור הערכים המוחלטים מתכנס. כלומר, ההתכנסות היא בהחלט. אם הוא מתבדר, שימו לב למשפט הבא, אז הוא מתבדר. אין לי פה חלוקה שמתכנס בתנאי או לא. כי אם הוא מתכנס, אז כבר אוטומטית הוא מתכנס בהחלט. אם מתבדר, אז הוא מתבדר, ונגמר. בניגוד לטור שבו הסימן מתחלף, שאחרי המתכנס, אני צריך לעשות עוד בדיקה של טור הערכים המוחלטים, האם כן או לא, בתנאי או לא. פה זה אותו דבר, זה אותו טור, כי הוא חיובי. אז אין לי מה לבדוק פעמיים אותו טור. או שהוא מתכנס,
ואז זה בהחלט, או שלא, אז מתבדר. בואו נשתמש על זה במבחן השורש. אין מה לעשות, זה חזקת N. אז אנחנו קוראים בתור L, אני אראה קצת שנראה, משתמשים באות L כדי לחנות את השורש ה-N-י של הדבר הזה, N מינוס 1 חלקי N בחזקת N בריבוע. טוב, אז מהחזקה שורש N-י ו-N בריבוע, מעט מצמצמים זה את זה, ו... במכנה אנחנו עושים שורש N-י, זה אין לי יותר מה לעשות. יש לי את זה, כפול זה, N פחות 1 חלקי N בחזקת N. עכשיו, לאן הדברים האלה שואפים? אז אנחנו יכולים את N פחות 1 חלקי N לרשום בתור 1 פחות, לרשום בתור 1 פחות 1 חלקי N, מין משהו כזה, ובא לכם להשקיע, אז 1 ועוד מינוס 1 חלקי N. מה אומר הגבול שלנו הידוע של E? בואו נזכיר את זה פה בשורה נפרדת. אם אנחנו משאיפים 1 ועוד איזשהו A חלקי N דרך חזקת N, זה שואף ל-E בחזקת A. אצלנו ה-A זה מינוס 1, כן, מי נמצא במונה כש-N נמצא במכנה? אז יש לנו פה 1 חלקי 1, כי השורש ה-N היא שואף ל-1, כפול E בחזקת מינוס 1. E בחזקת מינוס 1 זה 1 חלקי E, למתקדמים, זה לא חשוב מה זה בדיוק, מה שחשוב זה האם זה קטן או גדול מ-1. זה קטן מ-1. אז קיבלנו ש-L קטן מ-1, זה לא רושם, קיבלנו ש-L קטן מ-1, ולכן לפי מבחן השורש, הטור מתכנס, כפי שהסברנו, מכיוון שמדובר בטור חיובי, פירוש הדבר שהוא מתכנס בהחלט. שאלות על הסעיף הזה, חברים? הטור הזה שוב עשה לנו טריקים, אבל הצלחנו לעלות עליו בזמן, קלטנו את זה שהוא טור בעצם חיובי, ואז הדברים הופכים ליותר פשוטים, ושוב, אין מה לעשות, את הגבולות האלה של E וזה, צריך לזכור מהקורס הקודם, אם לא צריך לזכור דברים מהקורס הקודם, לא היו קוראים להם מינוס 1 ו-2, אלה שמות אחרים, אבל זה שזה 1 וזה 2, מרמז שאנחנו צריכים בכל זאת לזכור איזשהו משהו משם. שאלות על הסעיף הזה בכל זאת, חברים. יש למישהו עוד סעיף שהוא רוצה שנעשה? מידה מתרגיל 2 או מתרגיל 4? בדף 10 אני מסתכל. אוקיי, אז בואו אנחנו נעשה, אני מתלבט פה בסקל התרגיל 4 בדף 10, מתלבט בין ב' לבין ו'. אם מישהו על הדף שיחליט בשבילי, מה הוא רוצה, ב' או ו', יום שתהיה האמת, אם לא, אז אני אעשה את בעצמי. שניהם תרגילים טובים, לא? נראה לי שב' הוא נראה יותר כבד. ו' יותר כבד, לא? זה צמוד שם. ו' כן, זה לחביא בצמוד, כי זה סכום של שורשים, אבל עובדה שאנחנו יודעים מה לעשות, כן, אז אולי זה לא כזה כבד. כבד מבחינתי זה משהו שצריך ולהבין למה זה, מה עושים. אם זה ארוך, מה לעשות, אז זה פחות קריטי לי, כן? בית הספר הגעה לכם פונקציות שגזרתם 4 עמודים, למצוא קיצון, למצוא פיתול, הנערף, זה לא תרגיל כבד, זה סתם תרגיל ארוך. לא צריך לחשוב ביותר מדי, אלא רק לבצע. סינוס של, מה רשום פה? פאי חלקי N שורש N. אני אמציא את הדברים האלה ולא.
נתנו פה עבודה, בוא נגיד. חשבו על התורים האלה. אז קודם כל, שוב, אני מתחיל מלהסתכל על טור הערכים המוחלטים. מה עושה טור הערכים המוחלטים? אז גם פה, פעם אנחנו, במיוחד אחרי הסעיף הקודם, רגע, למה שאתי ב' ב' כי זה ב' בעצם זה ד' שיהיה ד' גם פה, מעבר למשנה הזהירות שאנחנו נוקטים עכשיו עם ערך המוחלט, כי הסעיף הקודם לימד אותנו לא להיות שעננים, אנחנו יודעים גם שלן זה לאו דווקא משהו חיובי, כן, לן של חצי זה מינוס. אז צריך לבדוק באמת האם הלן שלנו חיובי, ואם לא, אז להבין באמת מה עושה לו הערך המוחלט. הוא מעיף את המינוס אחד בחזקת n, השאלה היא מה הוא עושה עוד. אז מה אני יודע על הלן שלי? הסינוס שלנו, זה מכיוון ש-n הוא מספר טבעי, אני גדול מאחד, אנחנו מקבלים שמה שבתוכו של הסינוס, הביפנוכו, מה שנקרא, שזה פאי חלקי n שורש n, נמצא בין 0 לפאי. אני מחלק אותו במשהו גדול מאחד, אז אני מקבל משהו בין 0 לפאי, וסינוס בין 0 לפאי, אנחנו יודעים שהוא חיובי. לכן, הסינוס שלנו, לא משנה מה ה-n שנציב, סינוס של פאי חלקי n כפול שורש n, הוא תמיד חיובי אצלנו בשכונה. לכן, אם אני מוסיף אותו לאחד, אני מקבל משהו גדול יותר מאחד, ואני יודע שכשאני מציב משהו גדול מאחד בתוך הלן, אז הוא גדול מאפס. לכן בשורה התחתונה שלי, הלן חיובי, וכשאני שם ערך מוחלט, זה באמת נפטר רק מהמינוס אחד, והלן נשאר. זה משהו שצריך להסביר, כן? לן לא תמיד גדול מאחד? מאפס? לן לא תמיד גדול מאפס? לא, שוב, מה זה לן של חצי? אוקיי. אז מה, במספרים, בשברים הוא בעצם איזה? בין אפס לאחד הוא שלילי? בין אפס לאחד, לן הוא שלילי. עכשיו אני יודע שהוא, אחרי שהסברנו יפה, באמת שהוא חיובי, ולכן אני יכול לשאום את זה ככה, אז זה שוב, משהו שצריך לעשות, כן? זה אפילו לא רק לעצמנו, זה גם הפתרון. ואתם מעיפים ערך מוחלט, כי אתם טוענים שהלן הוא חיובי, תסבירו למה. כי לן זה לא פונקציה שהיא תמיד חיובית, סינוס זה לא פונקציה שהיא תמיד חיובית. אלה דברים שבהחלט צריך להסביר. אנחנו מקבלים אז את הלן הזה. השאלה היא כמו מה, כשאתם עושים את המילה מה לעזאזל, מתנהג לן. כן, זה לא נראה כמו שום דבר שדומה לטור. אז כמו שאנחנו זוכרים, את הגבול הידוע של סינוס, בואו נשתם את זה בצבע האחר שלנו, אמרנו הצבע האחר היום, זה פולפל, בואו נעשה את זה. אני לא אטיפש, אני משום קודם כל עוד אחת בצבע, ואז הוא יישאר בצבע, ולא יחזור לשחור כשאני מחק אותן. אז כמו שאנחנו זוכרים את הגבול הידוע של סינוס T חלקי T, זה רק ש-T שואף לאפס, כן? לא שואף את זה כמו שצריך, שנייה מהתחלה. אנחנו זוכרים את הגבול הידוע, לימיט איזשהו T שואף לאפס, של סינוס T חלקי T, אנחנו יודעים שזה 1, אנחנו צריכים לזכור גם את הגבול הידוע, שואלים עליו הרבה בבוחן של אינפי 1, וככב שם בדף תרגילים נוספים 5, של לן ו-T. מה הגבול הידוע של לן ו-T? הגבול הידוע של לן ו-T אומר שכאשר T שואף ל-0,
ואנחנו מסתכלים על הגבול, לן של 1 ועוד T חלקי T, אנחנו גם יודעים שזה 1. לכן, אם כמו שאני רואה סינוס של משהו, ואני כבר יודע להתאים אותו למשהו שבתוך הסינוס, כי הם שואפים באותה מהירות, הגבול של המנה שלהם יוצא 1, כך גם כשאני רואה לן של 1 ועוד משהו, אני צריך לזכור שמבחינת שאיפה, זה מתנהג כמו המשהו הזה, שיש ליד האחד בתוך הלן, ולכן אם אני אעשה פה איזשהו מבחן, השוואה גבולי, או משהו כזה, אני אוכל להשוות גבולית עם הסינוס במקרה שלנו. זה שנמצא ליד האחד בתוך הלן, וככה להחליף בין הטורים. אז אם אני חוזר עכשיו לכתב השחור, אז נשווה גבולית את הטור הזה, עם הטור, שוב, אני לא רוצה להגיד שלנו, כאילו הטור שלנו זה זה, זה כבר הערך המוחלט, אז בוא נקרא לו הטור, נשווה גבולית את הטור, עם הטור שיש בו רק סינוס, סינוס של שבר, פאי חלקי n, שורש n, ונקבל את הדבר הבא, אנחנו קוראים לגבול פה L, איך משווים גבולית? עשינו אתמול כמה דוגמאות, מחלק זה בזה, לא משנה מי במונה, מי במכנה, ומקווה לטוב. טוב זה שיצא לי מספר בין 0 לבין אינסוף. פה יש לי את זה, למטה אמרתי יש לי רק את הסינוס, יש לנו פה גבול N שואף לאינסוף, כאשר n שואף לאינסוף, אנחנו יודעים שמה שבתוך הסינוס, שואף לאפס, ולכן זה באמת גבול מהצורה הזאת. לן של אחד ועוד משהו חלקי משהו, כאשר המשהו שואף לאפס. ולכן לפי הגבול הידוע, זה ממש שווה לאחד. אפשר להשקיע, לא יודע אם צריך, חושב שלא, אבל אפשר, ולהגיד בואו נציב במקום הסינוס הזה T. לכן גם הסינוס החמוד שואף לו לאפס, אפשר להשקיע ולהציב T שווה לסינוס הזה אם רוצים, ואז ממש מקבלים את הגבול הידוע, ואנחנו יודעים שהגבול הידוע הוא 1. לפי מבחן ההשוואה הגבולי, אז הגבול שקיבלנו הוא מספר חיובי 1, כמו שאמרתי אתמול, עוד פעם יצא לנו 1, זה לא חייב לצאת תמיד אחד, גם אם זה 2 או 20, זה בסדר. כל עוד מספר חיובי, המסקנה מהמשפט היא אותה מסקנה, הגבול שקיבלנו הוא מספר חיובי, ולכן הטור שבדקנו, מתכנס אם ורק אם הטור שאליו השווינו אותו, מתכנס. כן, השאלה שאנחנו עכשיו שואלים זה האם הטור שיש בו רק סינוס מתכנס. לפני שנענה על השאלה הזאת, לכן נותר לנו לברר האם הטור הזה מתכנס. אם כן אז גם שלנו, אם לא אז שלנו לא, כי זה אם ורק אם. לפני שניכנס לשאלה הזאת שנשארה לנו, האם הטור של סינוס לבדו מתכנס, יש למישהו שאלות על איך הבנו, איך הגענו מתמטית לזה שזה מה שצריך לבדוק? כן, מי השאלה? עד עכשיו בעצם? כן. איך הגענו למצב הזה שיש לי גם במכנה שיש לי את הסינוס, את הביטוי עם הסינוס? קודם כל, רשמתי פה בטעות, אפס ולא אינסוף כמו שרשמתי למטה, אז אני צריך לתקן. אוקיי. ואז אני אתייחס לשאלה. מה אומר מבחן ההשוואה הגבולי שראינו אתמול? יש לי טור AN, יש לי טור BN,
איזה גבול אני מחשב? את הגבול של AN חלקי BN. נכון. אז לקחתי את הטור שלי, זה אפשר לקרוא לו AN, בסדר? ובחרתי את זה להיות הטור של ה-BN. איך עושים השוואה גבולית ביניהם? מחלקים אחד בשני, ומחשבים את הגבול. ואז המשפט אומר שאם יצא לך מספר חיובי כמו שיצא לנו, אז זה מתכנס, אם ורק אם זה מתכנס. הבנתי. ופשוט הצבת כאילו, ואז לקחת על פי מה שאמרנו עוד מ-F1, בעצם הצבת את סינוס עם כל הביטוי הזה כ-T, ואז בעצם זה הוצא לי ל-1. זהו, לפי מה שרשמנו באמת בסגול מ-F1, ידעתי עם מי להשוות אותו, רק עם הסינוס באמת. אמרתי, פורמלית אני חושב שאם רוצים להשקיע אז אפשר לרשום, בוא נציב T ואז זה, אבל נראה לי גם הסבר כזה אמור להספיק. כאילו זה שהגבול הוא ככה, אנחנו יודעים מ-F1. רק צריך להשתמש בו פה. ירד, יש לי שאלה. כן. אבל כדי להשתמש בגבול הידוע הזה, אנחנו לא צריכים ש-T שף ל-0? אז זה בדיוק מה שהסברנו. כאשר N שואף לאינסוף, הדבר הזה, אם רוצים שאני קורא אותי, הוא שואף ל-0. על זה אי אפשר לוותר. באמת צריך להסביר למה זה הגבול שלנו. על האם ויזואלית, בוא נקרא לזה T, או נשאר בסינוס, אני חושב שכבר אפשר להישאר בסינוס, ולא להקציב, אבל בהחלט אפשר להציב, ואז בוודאי זה אי אפשר לפקפק בפתרון. ואם היינו מקבלים במנה הזאת תוצאה שלילית, גבול שלילי, לא היינו משתמש במשפט? זה לא יכול להיות, כי התורים חיוביים. אוקיי. עכשיו, זה עוד שאלות, חברים? אז מה עם סינוס? סינוס, בואו נשתמש בגבול הידוע הזה. סינוס מתנהג כמו מה שבתוכו. כן, אז כעת נשווה גבולית את הטור של סינוס עם הטור שבו אין סינוס. כשוב, סינוס ששואף לאפס מתנהג כמו מה שבתוכו, בניסוח של אינפי 1, סינוס T חלקי T, כש-T שואף לאפס, שואף ל-1. אני רושם פה כבר מלכתחילה, למרות שאיפה את המילה בדיעבד, אפשר להשוות את הטור הזה ישר לטור של סינוס, ולא לעבור דרך סינוס, אבל עדיף להתקדם צעד צעד, גם אם זה טיפה ארוך, מאשר להיות גיבורים, ואז ליפול. הטור הזה ישירות עם, כן, להשוות גבולית, כן? זה לא השוואה רגיל, מי גדול מי קטן, אלא עושה גבול ומה קורה. ישירות עם הטור הזה. אבל אנחנו מקדמים צעד צעד, העיקר שפתרנו נכון. את הבדיעבד הזה אתה אומר בגלל שהגבול גם ככה היה שווה למספר חיובי? נכון. אם באמת הגבול של א' חלקי ב' זה חיובי, וגם של ב' חלקי ג', אז גם של א' חלקי ג' ישר. זה אמנם יהיה מספר אחר אולי, אבל לא אכפת לי. כל עוד זה מספר חיובי זה בסדר. אז בדיעבד אפשר באמת להשוות את לן ישר עם מה שבתוך הסינוס, ולא רק עם הסינוס. אבל צעד צעד אנחנו מתקדמים לפי הגבולות הידועים, כדי באמת לא לפספס שום דבר. יש שאלות לפני שנבדוק סוף סוף על הסינוס שלנו בכל זאת? זו באמת נשווה גבולית, שעשים פה נקודתיים ולא נקודה. לא למחוק את זה ככה. אלא להשוות את זה גבולית, נקודתיים. למה שווה הגבול L שלנו? שוב, הגבול N שואף לאינסוף. של, הפעם אני אשווה את סינוס עם זה. אז יש לנו פה סינוס של פאי חלקי N שורש N, ולמטה אותו דבר, פאי חלקי N שורש N. שוב, אמרנו את זה מפורשות, הפאי חלקי N שורש N שואף ל-0, סינוס של משהו חלקי משהו, כשזה שואף ל-0 זה ממש 1, ושוב, אפשר לרשות את המשפט הזה, ואם רוצים, אפשר להשקיע ולהציב T שווה את ה-Pi חלקי N שורש N, אבל שוב, נראה לי לא קריטי. לא מזיק, כן? זה לא שירדו נקודות, לאיפה זה טוב, שופר את הפתרון. אבל אנחנו מכירים את הגבולות האלה כבר בגיל צעיר, כן, כבר יותר משנה, אנחנו יודעים להציב בהם את הדברים האלה, אומרים זה שואף לאפס, יאללה שואף לאפס, לא צריך להשקיע יותר מדי בשמות שונים.
קיבלנו שוב פעם גבול חיובי, ולכן אנחנו יכולים לומר ששני התורים שעכשיו בדקנו עליהם, באמת עושים את השטות הזאת של האם ורק אם, במקום לן יש לנו עכשיו את התור הזה. עכשיו אבל הגעתי לטור שאני באמת יודע לומר שהוא מתכנס בלי לעשות עוד מבחן. הטור הזה, אני כמובן יכול את הפאי בתור מספר קבוע להוציא החוצה, שום פאי כפול, ו-n כפול שורש n, לפי חוקי חזקות, זה n בחזקה 1.5. הטורים כאלה, 1 חלקי n בחזקת משהו, דיברנו אתמול, אמרנו זה כלל הברזל, וזה מתחילים בכלל בטורים. אם החזקה הגדולה מאחד הוא מתכנס, ואם לא, אז לא. החזקה פה באמת גדולה מאחד. כן, אז הטור הזה מתכנס, מכיוון ש... 1.5 זה גדול מאחד. לכן, לפי מבחן ההשוואה הגבולי, גם הטור של סינוס מתכנס, זה לא עשה לי את הסינוס, עשיתי את הסינוס, גם הטור של סינוס מתכנס, אם הטור של סינוס מתכנס, לפי מבחן ההשוואה הגבולי, גם הטור של לן מתכנס, שוב, לפי מבחן ההשוואה הגבולי, גם הטור של לן מתכנס, אל תוותרו על המשפטים האלה בסוף, בסדר? תרשמו אותם, זה עוד שתי שורות, זה מסדר את הכל כמו שצריך. זהו טור הערכים המוחלטים שלנו, און, אז אם כן, טור הערכים המוחלטים, של הטור שלנו, מי זוכר בכלל למה התחלנו, כן? עשינו פה שתי השוואות, אבל התחלנו בדיעבד עם הטור הזה. טור הערכים המוחלטים שלו מתכנס. לפי שני מבחני השוואה שעשינו. מתכנס, בוא נעשה פה רווח, מתכנס. ולכן הטור מתכנס בהחלט. שאלות על השאלה הזו? אז רק לסבר את האוזן, מי שמסתכל על סעיפים וו והי בתרגיל 4, אז בוו יש שם סכום של שורשים, צריך להכפיל בצמוד, ובהי, 1 פחות קוסינוס, צריך גם אותו להכפיל בצמוד, ב-1 ועוד קוסינוס, ואז לקבל סינוס בריבוע לפי זהות, ואז גם לשחק משחקים של סינוס, לשחק עם סינוס, שיחקנו גם עכשיו וגם אתמול, להשוות אותו למה שבתוכו, זה יהיה בסדר. אבל צריך להגיע לבאמת טור כזה, כל טור עם הטריק שלו, או למשל זה משהו קצת אחר מרק לשחק משחקים ולהגיע לסינוס, אלא צריך לזכור גם את הגבול הזה, אז החלטתי שזו דוגמה שכדאי שגם נעשה פה. טוב, שאלות בכל זאת, הדוגמה הזאת, הדוגמאות קודמות. אוקיי. אז אני רוצה לדבר על תרגיל 5. יש פה כמו שהיה גם בדף 9, אז זה תרגיל כזה עם כמה הוכיחו, הפריחו, פחות טכני. זה יותר תיאורטי כזה של לחדד לעצמנו את המשפטים. אז גם בואו נעשה את זה עכשיו, זה משהו תרגיל 5, אבל על מושגים שמתכנס בהחלט וכן הלאה. טוב, אז בואו נעשה את התרגיל הזה. סכום של AN טור מתכנס, יכול להיות שלא בהחלט, ואני לא יודע אם בהחלט או לא, אין מושג מה קורה עם הערך המוחלט, אז צריך להיזהר, הוכיחו או הפריחו את הטענות הבאות. אז הטענה הראשונה, א', הטור של AN חלקי N בריבוע מתכנס בהחלט. שימו לב, A עצמו אני לא יודע אם אני אשים עליו ערך מוחלט הוא יתכנס, יכול להיות שלא, יכול להיות שרק בלי הוא מתכנס,
אבל שואלים, האם כשעל AN חלקי N בריבוע נשים ערך מוחלט, אז הוא יתכנס. עכשיו, אינטואיטיבית, 1 חלקי N בריבוע, זה טור שמתכנס בהחלט, כן? אנחנו יודעים שהחזקה שם גדולה מ-1, ואין שם מינוס או משהו כזה, אז אינטואיטיבית זה איכשהו מרגיש קצת נכון. N בריבוע, במכנה, זה אמור להתכנס. בהחלט אפילו. שאלה איך כמובן לנמק את זה פורמלית, זה הסיפור. לא להגיד זה נכון, משל. אז אפשר לחשוב על דרכים אחרות. מה שאני מתחשב וחושב עליו זה כזה. יש לי בראש, בואו נעשה את זה בצבע האחר. כן, עם הצבע האחר בעצם מקריא את המחשבות שלי. היום אמרנו זה פולפל. הטור, 1 חלקי N בריבוע, מתכנס, בהחלט, כי הוא חיובי, אז זה באמת הבדל במתכנס ומתכנס בהחלט. אנחנו שואלים, האם הטור שלנו מתכנס בהחלט? כלומר, האם הטור שכשנשים עליו ערך מוחלט, הוא מתכנס בהחלט. עכשיו, מה זה לשים עליו ערך מוחלט? עם כל הכבוד, לערך המוחלט, המכנה תמיד חיובי. מה שתכלס אני רוצה לעשות, זה רק על המונה, כן? כאילו ערך מוחלט, תכלס, שמים אותו רק על המונה, המונה אני לא יודע כלום, כן, אמרו לי AN וזהו. אנחנו שואלים האם הטור הזה מתכנס. אני יודע שזה מתכנס, ואני רוצה להראות שזה מתכנס. לא רק יכולתי, מה שנקרא, להשוות בין הטור הזה לבין הטור הזה, הייתי מצליח להסביר למה הוא מתכנס, לפי מבחן ההשוואה. כן, אז אם נצליח להראות שטור הזה של ה-AN במונה באמת קטן שווה מהטור שיש לנו אחד במונה, אז לפי מבחן ההשוואה נקבל שהוא אכן מתכנס. עכשיו נחזור ברשותכם, כמובן כן, אל השחור ונבדוק האם באמת מבחן ההשוואה יכול לומר לנו את זה. מה אתם אומרים? האם אני יכול להסביר למה AN בערך מוחלט באמת קטן יותר מאחד שיש לנו פה? אז שימו לב, מכיוון שהטור שלנו מתכנס, כפי שהסברנו ביום שלישי הקודם, טור מתכנס, בהכרח זה אומר שהאיבר שלו שואף לאפס. מי זה האיבר? אני לא יודע. אני כן יודע שהגבול שלו זה אפס. עכשיו, אם הסדרה שואפת לאפס, מתישהו יש איזשהו שלב בסדרה שהחל ממנו היא נמצאת בין מינוס אחד לאחד. לא יכול להיות שהסדרה תשאף לאפס, היא תמיד תהיה שתיים, נכון? מתישהו היא צריכה לרדת, להתקרב לאפס, אז אנחנו יכולים לומר, מכיוון ש-AN שואפת לאפס, גם AN בערך מוחלט שואפת לאפס, ולכן קיים שלב שהחל ממנו AN בערך מוחלט באמת קטן מאחד. כמובן גדול שווה אפס, כן, כזה. ערך מוחלט. שוב, לא יכול להיות שזה יישאף לאפס, תמיד יהיה מעל אחד. מתישהו אני חייב לרדת מתחת. זה אומר שאם אני אשים N בריבוע במכנה, אני באמת תקבל את השוויון הזה, כמו שרציתי, ומכיוון שהטור של 1 חלקי N בריבוע מתכנס, לפי מבחן ההשוואה, גם הטור של ערך מוחלט של AN חלקי N בריבוע מתכנס. זהו טור הערכים המוחלטים של הטור שלנו, של AN חלקי N בריבוע,
ולכן הטור מתכנס בהחלט. זו טענה נכונה. שאלות על הסעיף הזה? בעצם בגלל שאין שואפת לאפס, הסדרה עצמה, הסדרה, כן, דבר הכללי, אז אתה יכול להגיד בוודאות שהוא בין אפס לאחד? לא תמיד, אני אומר, מתישהו. כן, יש שלב שהחל ממנו, זה קורה. אנחנו יודעים תמיד עוד מין פיחד וסדרות, גם פה הערנו את זה גם אתמול, שאם משהו קורה החל משלב מסוים, זה בסדר. גם מבחן ההשוואה, גם אם נגיד הטור חיובי רק מהשלב הרביעי, בסדר, כמה איברים ראשונים לא משנים שום דבר. אז גם פה, אני לא יודע אם A1 הוא לא 100, אבל זה שואף לאפס, אז מתישהו זה באמת יהיה קטן מ-1. ומתישהו הזה, החל משלב מסוים, בהחלט מספיק לנו. עכשיו זה שאלות נוספות, חברים. טור לא יכול להתכנס גם למספר? אני את זה לא הצלחתי להבין. כאילו טור בהכרח מתכנס לאפס? לא, שוב. טור מתכנס למספר. האיבר הכללי של הטור מתכנס לאפס. טור זה מה שאתה מחבא, אחרי סכום. אוקיי, הבנתי. האיבר הבודד שואף לאפס. הטורים ראינו לפני שבועיים, או שבוע שבוע, שבוע שבוע ראינו, יום שלישי הקודם, מלא טורים שמתכנסים כל מיני דברים לנו, אחד וזה, לא יודע מה. כן, בגלל זה לא הבנתי, סבור, עכשיו הבנתי, תודה. אלעד, אבל גם אמרנו שאם אין לא שואפת לאפס, אז הוא מתבדר, לא? הטור. נכון. זה הקונטר פוזיטיב של המשפט הזה. כן. כן, כן. יש עוד שאלות, חברים? טוב. אז בואו נסתכל פה על הסעיפים הנוספים. נסתכל שוב בתרגיל 5 בדף 10. סעיף ב' בעוד דומה למה שעשינו בתרגילים קודמים, הסינוס מתנהג כמו מה שבתוכו. אז זה כמו לעשות AN חלקי N בשלישית. זה כמו מה שעשינו עכשיו בסעיף א', אם חלקי N בריבוע זה יתכנס, חלקי N בשלישית. קל וחומר שזה יתכנס. בואו נסתכל אז על סעיף ג', שאצלנו זה יהיה סעיף ב'. אנחנו יודעים שהטור של AN מתכנס בתנאי, האם הטור של מינוס 1 בחזקת n, an חלקי n, מתכנס. לא, לא שאלו אם בתנאי או בתנאי. אז שוב, אנחנו יודעים ש-an שואפת לאפס, נכון? ולכן, גם אם אני אחלק אותה ב-an, גם אם אני אחלק אותה ב-n, סליחה, היא תשאף ל-0. ואז אפשר פשוט, אם אני לא מפספס משהו, להשתמש בלייבניץ, כאילו. להגיד, וואלה, יש לי מינוס 1 בחזקת n כפול סדרה שואפת ל-0, והטור מתכנס לפי לייבניץ. אבל אם אנחנו עושים לפי לייבניץ הזה, אז כאילו, אז אני אומר, AN חלקי N, אני צריך לבדוק שהיא מונוטונית יורדת, לא? כן, זה מה שחסר לי. זה מה שמפריע לי בזה שזה קצר מדי. ופה אני לא יכול לדעת שהיא יורדת. נכון, אבל כאילו שמחלקים אותה ב-N, אז זה הופך אותה ל... היא יורדת, בגלל שה-N כל פעם גדל, ואתה מחלק אותה ב... לא, אבל היא יכולה לעשות מינוס פלוס. יכול להיות ש-AN זה, לא יודע מה, 1 מינוס חצי, שליש מינוס רבע, אז מחלקים ב-N, אז יהיה 1 מינוס רבע ועוד תשיעית מינוס 16. זה מתנדל. והיא לא מונוטונית יורדת. צריך להסביר פה יותר, אין ספק. השאלה איך נסביר פה יותר. כאילו, היא לא חייבת להיות מונוטונית יורדת, אז זה לא מה שאנחנו אמורים לעשות. שאלה היא, אם יכולים איכשהו להשוות פה... אפשר אולי לעשות פה את המבחן השורש הזה, עם ה-N, שכתיך קוראים לזה. לא, השורש ייתן לנו פה הכל אחד, אני לא יודע מה זה יהיה. אני לא צריך, המבחן ספציפי, כמו המנה או השורש או האינטגרל, לא יעזור פה.
אני צריך איזשהו מבחן שאו השוואה או השוואה גבולי, שבאמת יודע, שיודע להסביר איך הטור שלי מתנהג לעומת טור אחר, כן? שמתנהג ככה באופן דומה. זהו, זה בעיה, כי הטור, הרי תמיד אפשר להגיד ש-AN קטן מ-1, כמו שאמרנו למעלה, גדול ממינוס 1 או משהו כזה. ואז כאילו להגיד, טוב, אז הטור שלנו קטן מ-1 חלקי N וגדול מ... אבל אי אפשר להגיד קטן וגדול מ... אלא אם אנחנו יודעים שהטור הוא חיובי. וכשהטור חיובי כבר, אז אני לא יודע באמת כמו מה הוא מתנהג. כן, כמו איך בדיוק הטור שלנו עובד, אבל הרעיון שלי הוא... לא, זה לא נכון, זה לא נכון. לקח לי זמן, הנקודה הזאת שאמרת יפה הייתה לי בראש, זה לא מונוטוני יורד, אתה לא יכול להגיד את זה, אבל לא היה לי את ההפרחה, עכשיו יש לי את ההפרחה. אז הפרחה, שימו לב, מה היה לי בראש, מה לא הסתדר לי? אני אמרתי לעצמי בראש, תראה, AN אתה יודע ששואפת לאפס. אין סדרה עולה לכם בראש, כשאתם מדמיינים סדרה שואפת לאפס. 4-3-2-1-0. 1-N, 1-N, לא יודע, משהו כזה. ככה נראות סדרות ששואפות לאפס. הבעיה היא שאם במקום AN אני רושם 1-N או 1-N, או 1-N בחזקת משהו, אפילו 1-N של N, בסך הכל החזקה במכנה תהיה גדולה מאחד, ביחד עם ה-N שמופיע פה, ואז כבר יהיה מתכנס. אבל זה לא טענה, ה-AN נראה כמו 1-N. ואז נפל לי הסימון, אנחנו ראינו את זה גם אתמול. אם אני לא חושב על מכנה ששואף לאינסוף, ואז AN שואפת לאפס, בתור חזקה של N, אלא בתור לוגריתם. בסדר? מה יקרה אם נתבונן בטור הבא? סכום של AN, כש-AN זה מינוס 1 בחזקת N, חלקי לן N. אז זה טור מתכנס, לפי לייבניץ, כמו שראינו אתמול. אתמול, טור הזה, בסוף השיעור. אז באמת, הוא דוגמה טובה, זה טור שבאמת AN מתכנס. עכשיו, מה יקרה אם נסתכל על הטור של מינוס 1 בחזקת N כפול AN, ואת כל זה נחלק ב-N? זה יהיה לי פה את הדבר הבא. בואו נעשה להתיק את זה כמו שצריך, יפה. במקום ה-AN, נציב את זה פה. מינוס 1 בחזקת n כפול מינוס 1 בחזקת n, זה מינוס 1 בריבוע, זה 1. אז 1 אני פשוט רושם 1. יש לי שני מכנים, n כפול ln n, אז אני כופל אותם 1 בשני. ואני אקבל שהטור מינוס 1 בחזקת n כפול an חלקי n, שווה בדוגמה שבחרנו, לטור של 1 חלקי n ln n. וגם הטור הזה, מתבדר, גם את זה ראינו אתמול, לפי מבחן האינטגרל. והטור הזה מתבדר לפי מבחן האינטגרל, זה גם ראינו אתמול. היה אתמול הרבה דברים שראינו. אז הטענה לא נכונה. אם AN זה טור מתכנס, כשאני מכפיל במינוס 1 בחזקת N ומחלק ב-N, זה כבר לא אומר שהוא מתכנס. היה לי בראש, וזה בהתחלה אמרתי, בוא נשמע נכון, טור מתכנס זה טור של 1 חלקי N בחזקת משהו, ולא משנה, אין בחזקת מהדסים, או אין בחזקת 1, בחזקת חצי, בחזקת 1 חלקי מיליון, ממש שורש גדול. זה כן יתכנס, כי זה יהיה בסך הכל עם ה-N פה חזקה גדולה מ-1. אבל אם אני חושב בכלל לא על N, אלא על לוגריתם, זה סבבה, הוא גם שואף לאינסוף, וגם מינוס 1 בחזקת N חלקי הלוגריתם ישאף ל-0, וזה טור מתכנס לפי לייבניץ. אני כבר אקבל טור שביחד עם ה-N הוא עדיין מתבדר. לוגריתם, כמו שראינו אתמול, עם מבחן אינטגרל, נותן שאחד חלקי אין לן אין, זה טור מתבדר. אז הטענה בשורה התחתונה לא נכונה. מה עשית באמצע? הביטוי באמצע? לפני האחד לחלק לאין לן אין? זה? כן, מה הפעולה הזאת בעצם? במקום AN, הצבתי את מה שהוא שווה לו בדוגמה שבחרנו. במקום AN, הצבנו מינוס 1 בחזקת N חלקי לן אין. אז למצאת העבר כללי שנותן סתירה בעצם? אם אני רוצה להפריך טענה, דוגמה נגדית. אוקיי.
אבל אמרנו ש-AN שווה ל-0 בגלל שהוא מתכנס, כאילו, על פי מה שידוע לנו. שואף ל-0. שואף ל-0, סליחה. סבבה, זה שואף ל-0, כי המכנה שואף ל-0. אוקיי, סבבה. יש איזה שאלות נוספות, חברים? אוקיי. אז יש לנו, בואו נגיד את זה 20 דקות ככה. אני רוצה שנעבור לדף 11. איפה אני מסתכל? כן, דף 11. בואו נסתכל על... רגע, שאלה לפני דף 11? כן, כן, בטח. אתה יכול להסביר למה בשאלה 2, שאלה 2 בסעיף ד', למה לא צריך להשתמש שם בלייבניץ? כי הראיתי כבר שטור הערכים המוחלטים, הוא כבר מתכנס. כמו שאמרנו בהתחלה, אם אני בודק על טור הערכים המוחלטים והתשובה שלי לגביו היא חיובית, אני יודע שהוא מתכנס, אז אני יכול להסיק כבר שהטור מתכנס בהחלט ולסיים. אם אני מקבל שטור הערכים המוחלטים מתבדר, אז אני עובר לשלב השני ועל הטור עצמו בודק התכנסות באמצעות לייבניץ. אז אם זה מתכנס, אפשר לדלג על לייבניץ? אם טור הערכים המוחלטים מתכנס, אוקיי. אז הטור מתכנס בהחלט, זאת התשובה. אוקיי, תודה. שאלות נוספות בכל זאת, חברים? אוקיי. אז אנחנו עוברים לנושא הבא ברשותכם. אני אתחיל שנייה ככה, תורי חזקות. הרעיון הוא כזה. עשינו תרגיל דומה לפני שבוע שעבר, כזה של שבוע שעבר, שיחה להכניס X ולראות לאיזה ערכים של X מתכנס, מתבדר, פה זה משהו קצת יותר מסודר. הרעיון הוא כזה. מה זה תור חזקות? אז תור מהצורה, סכום של איזשהו AN, ביטוי של N, כפול X פחות A בחזקת N, או X פחות X0, לא יודע, כל אחד קורא לדבר הזה אחר, בואו נקרא לזה X0. C, נקרא לזה C, אלא. שלא יהיה A ולא X, שיהיה C. נקרא תור חזקות סביב הנקודה C. השאלה הגדולה היא, שאלה מעניינת, לפחות בשלב הזה, היא מהו תחום ההתכנסות של הטור? מה זה תחום התכנסות? עבור אלו ערכים של X, הטור מתכנס. אז האמת היא שבתורי חזקות, בניגוד למה שעשינו מקור ושבשבוע שעבר של להציב, לראות, אי שוויון, יש דרכים די פשוטות לעשות את זה. אנחנו יכולים לחשב את הגבול הבא. אז כדי למצוא את תחום ההתכנסות, נמצא את מה שנקרא רדיוס ההתכנסות R, R יעני רדיוס, ואפשר לחשב אותו באחת משתי דרכים. אני רושם פה, אפשר להכליל יותר את המשפט שאני רושם פה מבחינה מתמטית, אני רושם נטו את מה שמופיע, מבחינת מה שמופיע לנו בדפים, בדף, שוב, 11, דף תרגיל 2, איך לפתור אותו. חשב אותו באחת משתי דרכים. R שלנו זה 1 חלקי הגבול של המנה. אפשר להגיד לעשות מבחן המנה ולחשב 1 חלקי הגבול, או לחלופין לעשות 1 חלקי מבחן השורש. מה שיותר נוח, כן, כל טור והסיפור שלו. יש שם חזקת N, אז אני עושה ככה, יש שם זה. כל מקרה לגופו. כמובן שאין פה שואף לסוף. זה נקרא רדיוס ההתכנסות, ושוב אפשר גם עם מבחן השורש. שורש. מה נותן לי R הזה? קודם כל זה חלק מהשאלה, תמצא את הרדיוס, סבבה? אבל אחרי שיש לי את הרדיוס, אני יכול לטעון את הטענה הבאה. כמובן, זה לא מוכיח את זה, אם אתה מצא את המשפט ואז נפתור אותו. אם X נמצא בין R לבין מינוס R,
כמובן שאני מוסיף לו את הנקודה C, אז יעני C פחות R ו-C ועוד R. הטור מתכנס, ואם X גדול מ-C ועוד R, או קטן מ-C פחות R, הטור מתבדר. הקצוות עצמם, כלומר כש-X ממש שווה לזה, ל-C פלוס R ול-C מינוס R, אנחנו לא יודעים מה קורה, לא יודעים ישירות אם הטור מתכנס, צריך להציב את הערכים האלו ולבדוק. אחרי שאני מציב אותם ובודק מתכנס או לא, אני יודע לומר בוודאות מה תחום ההתכנסות שלי. בתוך הקטע הפתוח מתכנס, מחוצה לו מתבדר, אם אחד מהקצוות או שניהם מתכנס, אז אני מוסיף אותו גם לתחום של ההתכנסות. מה שאני צריך לעשות בעצם לבדוק את R, ואז לבדוק ידנית מה קורה בקצוות. זה השורה התחתונה. בואו נעשה תרגיל, נספיק פה איזה שתיים, אולי אפילו שלוש דוגמאות, תראו שזה לא כזה מסובך, ואפשר בהחלט לטפל בשאלה הזאת. אז בואו נסתכל, למשל, נסתכל על תרגיל שתיים. תרגיל, מצאו את רדיוס ההתכנסות ואת תחום ההתכנסות של הטורים הבאים, טורי החזקות הבאים. אז בואו ניקח נגיד סעיף ב', מינוס 1 בחזקת n, x בחזקת n, חלקי 2n כפול n. אז ראשית, בואו נשים לב, אין לי כאילו x פחות c, מה זה אומר על ה-c? אז ה-c הוא 0. אוקיי? עכשיו, כדי לחשב את הרדיוס, או מבחן השורש או מבחן המנה, מה שיותר זורם לכם, כדי לחשב את r, נשתמש במבחן השורש, אפשר גם מנה, הגבול פה יסתדר אותו דבר. כדי להבין יותר טוב מה זה an אצלנו, אז רק נשים לב, an זה כל מה שלא x, כל הביטוי חוץ מה-x, במילים אחרות, בקווסטיון הספציפית הזאת, an זה מינוס 1 בחזקת n, 2 בחזקת n כפול n. ולכן, אם אני רוצה לחשב את הגבול של השורש ה-n, זה לחשב את הגבול n רץ לאינסוף של השורש ה-n-י של ערך מוחלט של זה. מה עושה ערך מוחלט לזה? מעיף את המינוס 1, משאיר אותנו עם 1 חלקי 2 בחזקת n כפול n. שורש n-י, שוב אני יודע להשתמש בחוקי החזקות יפה יפה, כאשר n שואף לאינסוף, אנחנו בעצם מסתכלים על הגבול של 1 חלקי 2, חזקת n, שורש n, מצמצמים זה את זה, אנחנו נשארים פה עם שורש n של n. שורש n של n חוזר לעצמו הרבה בתרגילים, אנחנו יודעים כבר שהוא שואף לאחת, זה חצי, ולכן מה הרדיוס? רדיוס ההתכנסות הוא 1 חלקי זה. כמו שאמרנו, 1 חלקי הגבול, 1 חלקי חצי זה 2. יש פה 2, כמו בן אדם. כלומר, אני כבר כמעט יודע מהו התחום באמצעות הרדיוס. בתחום בין, או בקטע, כן? הקטע בין C שלי אמרנו זה 0, נכון? אז 0 פחות 2 זה מינוס 2, 0 ועוד 2 זה 2. הטור מתכנס, וכאשר X גדול יותר או קטן יותר, הטור מתבדר.
כמו שאמרנו, נותר לבדוק מה קורה בקצוות של הקטע. נותר לבדוק מה קורה כאשר x זה פלוס מינוס 2. לפני שנציב פלוס מינוס 2 ונבדוק מה קורה בקצוות הקטע, יש שאלות על איך חישבנו את r? כן, לא הבנתי למה עשית 1 לחלק לחצי. זה מה שאומרת הנוסחה, איך מחשבים את r? 1 לחלק לגבול הזה? אוקיי. שאלות נוספות? אז עכשיו אנחנו יכולים לומר את הדבר הבא, בואו נציב 2, נראה מה קורה. למה אין x? נציב x שווה 2, בטור שלנו, נקבל את הטור הבא. x אני מציב 2, אז 2 ו-2 מצטמצמים, נכון? וזה מינוס 1 בחזקת n חלקי n, זה טור מתכנס לפי לייבניץ. הרי 1 חלקי n מונוטונית יורדת ל-0, בואו נציב x שווה מינוס 2, ונקבל פה נעתיק את הכל, נעתיק את הכל, יאללה, ספורת הבנות. במקום 2 יש לנו פה מינוס 2. עכשיו יש כאן שני דברים. מינוס 2, אני יכול לפרק לפי חוקי חזקות למינוס 1 בחזקת n כפול 2 בחזקת n. 2 בחזקת n שוב פעם מצטמצם עם 2 בחזקת n שבמכנה. מינוס 1 בחזקת n כפול מינוס 1 בחזקת n, מינוס 1 בריבוע זה 1. אז אחרי שהאבק שוקע וכל המעריכיות מצמצמות אחת את השנייה, אנחנו מקבלים פה 1 חלקי n. ו-1 חלקי n זה טור מתבדר, נכון? הרי החזקה פה של הבסיס זה 1. כדי שהטור יתכנס, ה-1 חלקי n בחזקת, המעריך בחזקת, צריך להיות גדול מ-1, אז והטור מתבדר, סך הכל, אני יודע בדיוק איפה הטור מתכנס. כאילו ב-2 זה מתכנס ובמינוס 2 זה מתבדר. נכון, וגם אמרנו על כל השאר גם, נכון? אמרנו שבחוץ, בוודאות זה מתבדר. הרדיוס נותן כמעט הכל, חוץ משתי הנקודות בקצה. שאותן צריך לבדוק בנפרד. ואז בדקנו באמת, 2 מתכנס, מינוס 2 לא, ואפשר לרשום שתחום ההתכנסות הוא הקטע חצי פתוח, חצי סגור, כן? לא כולל מינוס 2, בואו נסדר את זה שיהיה חצי פתוח, חצי סגור, לא כולל מינוס 2, אבל כן כולל את 2. זה תחום ההתכנסות של הטור שלנו. שאלות על הסעיף הזה, חברים? למה קבענו שב-x שווה 2 הוא מתכנס? כש-x שווה 2 זה הטור, זה טור מתכנס, שוב, לפי לייבניץ. יש לי טור מתחלף, 1 חלקי n זה מונוטוני יורד ל-0. נכון. יש עוד שאלות על הסעיף הזה, חברים? אוקיי, אז בואו נעשה עוד אחד, בזה נסיים להיום. היי, מי נבחר? נראה מפחיד. בוא נעשה את י' א', תכף תראו למה אני רוצה אותו, אפשר גם את ת' באותו אופן, אפשר גם את י', לא כזה קריטי, מה שצריך לעשות זה כאילו שיש לנו משהו שהוא לא בדיוק מהצורה x פחות c, אז מה נעשה עכשיו, בסדר? אז בוא נעשה, אפילו את ח' אפשר לעשות אם רוצים, ת', לא כזה משנה, יאללה בוא נעשה את י' א', נו, את י' א' אז י' א', אצלנו זה יהיה סעיף ב' אבל בואו נסתכל על הטור הבא. x פחות 1 בחזקת 2n חלקי פאי בחזקת n.
מה הבעיה שלי פה כאילו? אין לי טור חזקות, כן, זה לא טור, זה לא ממש טור חזקות, כי אין לנו ביטוי מהצורה x פחות c בחזקת n. יש כאן x פחות c בחזקת שני n. אבל אפשר על ידי הצבה פשוטה, וזה מה שנעשה, להפוך אותו לטור באופן הבא. אבל אם נציב t שווה x פחות 1 בריבוע, למה לא לבריאות? אנחנו נקבל שהטור שלנו למה שווה תכלס? ל-t בחזקת n חלקי פאי n. t בחזקת n חלקי פאי n איננו, מה שנקרא, בסוד, אני אפילו לא צריך להשתמש פה במה שאני יודע על תורי חזקות, אני לא צריך עכשיו לקחת את האיבר, שזה 1 חלקי פאי בחזקת n, ולעשות לו את r, הרי זה ממש טור הנדסי, זה טור שאני כבר מכיר ויודע. יש לנו פה t חלקי פאי בחזקת n, זהו טור הנדסי, ואנחנו מכירים אותו, את תחום ההתכנסות שלו, גם בלי לחשב את r מפורשות. אנחנו יודעים שהטור מתכנס אם ורק אם מה שבמפנוכו שלו, או שהסברנו יום שלישי שעבר, זה נמצא בין 1 לבין מינוס 1. כלומר, מה זה אומר על t? זה אומר ש-t נמצא בין מינוס פאי לבין פאי. לכן, כאילו, אם כן שאלו, תמצא את הרדיוס, אז אני לא צריך אותו בשביל התחום התכנסות, אני כן צריך אותו כי ביקשו, אז הרדיוס אני רואה שזה פאי, נכון? פאי אחד ימינה, פאי אחד שמאלה. אז הרדיוס הוא פאי. אבל שימו לב שאם באמת אני צריך להפוך את הטור שלי לטור הנדסי האורגינל, משהו בחזקת N, אני כבר יודע איך זה מתכנס. לא צריך שספרו לי סיפורים על הרדיוס וכן הלאה. אני אבל, את הטור שלי קיבלתי עם X. את התשובה אני צריך להחזיר עם X. עכשיו התשובה רשומה עם T. מה שנשאר לעשות זה להחליף את T ב-X ולפתור את האי שוויון שמקבלים. כן, אז נחליף. אז אם אתה שם את ה-X מינוס 1, אז אתה מעביר גם את המינוס 1 עד איך, או שאתה משאיר אותו באמצע? מה? יש לך, הרי ה-T הוא שווה ל-X מינוס 1, נכון? נכון. אז מה אתה עושה עם המינוס 1 הזה? משאיר אותו איכשהו, או שאתה מעביר אותו באמצע? לא, אני צריך לקבל X נמצא בין משהו למשהו, נכון? אז אוקיי, הבנתי. טוב, אז אם x מינוס 1 בריבוע נמצא בין פאי לבין שורש פאי, זה אומר ש... x מינוס 1 בעצמו נמצא בין מינוס שורש פאי לבין שורש פאי. כן? ובמצב כזה זה אומר שאיפה x שלנו נמצא בין מינוס שורש פאי ועוד אחד לשורש פאי ועוד אחד. אוקיי, זה בתוך היצא לי. מינוס שורש פאי ועוד אחד לבין שורש פאי ועוד אחד, תחום ההתכנסות, אתם רוצים לשאול את זה ככה, הוא הקטע הפתוח בין שני אלה, מינוס שורש פאי ועוד אחד לבין שורש פאי ועוד אחד. שאלות על הסעיף הזה? אלעד, לא היינו צריכים להוציא פלוס מינוס כשעשינו שורש? כי לא מקבלים שתי תשובות שונות? נו, פלוס ומינוס, פה שורש, פה מינוס. כן, אבל הוצאנו שורש, עשינו שורש, לא צריך לעשות פלוס מינוס לשני הצדדים כאילו? באמת, צד אחד זה פלוס, צד אחד זה מינוס כאילו. אוקיי, סבב.
הוא נמצא בין שניהם, כן? אם מספר בריבוע נמצא בין 4 למינוס 4, אז המספר עצמו בין 2 למינוס 2. שאלות נוספות על התרגיל הזה, תרגיל קודם? למה רשמנו שער שווה לפאי? פה איבדתי את זה רגע. שוב, הרדיוס, כמו שפה הרדיוס זה 2, כמה אני מתרחק מהמרכז לימין, כמה אני מתרחק מהמרכז לשמאל, C פלוס R, C פחות R. אז פה, הקטע שלי זה מינוס פאי עד פאי, הרדיוס זה פאי ומינוס פאי. זה כמובן ביחס ל-T. עכשיו, אם אני מסתכל על באמת תחום ההתכנסות של X, ביחס ל-X, אולי כדאי כן לומר את זה, ה-R הוא שורש פאי. נכון? כי עכשיו, מה המרחק פה לשני הצדדים? האמצע זה כאילו אחד. אני הולך שורש פאי ימינה, שורש פאי שמאלה, אז ה-R פה הוא, רק כן כדאי לרשום את זה, הוא שורש פאי. אם אני חושב בשפת ה-X ולא בשפת ה-T, אז הרדיוס הוא בהחלט שורש פאי. כי מהמרכז, מ-1, מה-X פחות C, וה-C פה זה 1, X פחות 1 יש לי, אני הולך שורש פאי ימינה, יש לי 1 פלוס זה, שורש פאי שמאלה, יש לי 1 פחות זה. הרדיוס זה שורש פאי, באמת ב... שפה של X בתרגיל הזה. אני חושב שזה עוד שאלות, חברים. טוב, אז בואו נסיים להיום. יש לנו, כמו שאתם מבינים, עוד דברים לעשות ב... לא ב, אלא ב, דף 11 שנשאר לנו. גם רוצה לדבר על תיאורי חזקות, גם לדבר על תיאורי טיילור. אתם כבר מכירים פולינום טיילור מינפי אחד, זה לא כל כך שונה, אבל יש דברים שאפשר לדבר עליהם. אין פה חישובי שגיאה, כן, אז לפחות זה חסכו לנו, זה עשינו בקורס הקודם באמת, אבל כן, לפתח לתורים וכן הלאה. שוב, בואו נתגלגל, אני נראה, אני אנסה לתפוס את ספיבק בכל זאת שוב פעם, נראה מה הוא יעשה בהרצאה. כבר את ההרצאה האחרונה שלו הייתה או לא הייתה? אני לא סגור על זה. יש לו עוד אחת בראשון. זה הרצאת השלמה כאילו. או שלא, זה ממש חלק מהסמסטר. לא, זה יום האחרון של סוף סמסטר. זה האחרון, כן. זה, יום ראשון הוא גם חלק מהסמסטר, זה היה מוזר, כי כאילו בחנוכה לא למדו אותו. זהו, יש לו עוד הרצאה, אז מן סתם הוא ידבר על הנושאים האלה, אם הוא כבר לא יתחיל לדבר עליהם בהרצאה האחרונה. אז נראה, בסדר, בואו נחכה ליום ראשון, ואז נראה אם אנחנו מנסים לקבוע עוד איזשהו שיעור כזה או לא, כי גם שבוע הבא יש לי את כל ההשלמות של האלגברה וזה, עוד יש לי זמן לנשום בשבוע הבא, אבל לפחות הספקנו לסיים את דף 10 ולהתחיל את דף הזה, שזה גם משהו, כן. כשהדברים יהיו מוכנים, אני אשלח לכם בוואטסאפ, אני גם אשים במודל, עד הפעם הבאה, נראה בדיוק מתי איתי, אנחנו עוד לא יודעים, תשמרו על עצמכם, תהיו בריאים, וניפגש. תודה רבה, אלעד. ביי ביי, להתראות.